חזרנו ל-LA מחופשה בהוואי של 7 ימים, כל כך התגעגעתי לתינוק ג'יני. בקיצור, בגלל שלא היינו פה כמובן, רוקנו את המקרר והוא ריק בטירוף, אין בו כלום. ליטרלי אין פה כלום. עשינו קניות ובואו נמלא פה את כל זה, גם צריך לנקות את זה. טוב, נתחיל מהדברים של המקרר, שתדעו אגב שזה סופר כשר פה ב-LA, אז הכל פה כשר. נפלא. וואי, יש פה ביצים משנות הטרפפח, לי כדאי שנעיף את זה. מילק, חזרתי לשתות חלב רגיל. טוב, אני אשאל את גיא אם לזרוק את זה, אני לא יודעת. זה מהדברים שאימא צריכה להגיד, אבל גיא אימא. וואי, תקשיבו, אני עדיין באווירה של חופשה, איזה קשה זה לחזור מחופשה ולהיכנס חזרה לאווירה של השגרה. אין לי שגרה בחיים בכללי, אבל כאילו... השגרה שכן יש לי. תקשיבו, זה הרבה יותר טוב לסדר את הביצים ככה, זה כאילו לא צריך להכניס את הקופסה הזאת שזה בוא בתוך המקרר, וזה נדיר. אז לא יודעת, לדעתי זה יותר אסתטי, תקנו אותי ואני טועה להפנות שלא, כל שטק טוב פשוט להכניס את הקופסה. כי תקשיבו, זה סגור בתוך כאילו זה, כן? זה סגור, זה לא שהביצים יושבות ככה במקרר. אז נראה לי שזה סבבה. תגיד, לזרוק את הביצים של שבוע שעבר, נכון? מה זה, מה הגיע? הגיעה מיינטה! גם אני מתרגש. שמקי! טוב, עכשיו יש לי לנקות את כל זה, אני אוהבת כזה כמו הבלוגריות, לשים במקרר וזה, סתם זה פשוט הרבה יותר כאילו מסודר. לא יודעת, אני לא אוהבת לדחוף פשוט את השקיות ככה, כאילו זה. נכון שמקי, זה מסודר, את מסודרת, רגע אני אסדר אותך. תכף נפתח גם את זה, נראה מה הגיע. נעשה ככה להכל. יואו, איך אני שונא את הפרסומות ביוטיוב. כל שיר. עכשיו ננגב, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל נייר המגבת בארצות הברית עצום, עצום. אני באתי כאילו שאבא שלי לקח אותי מהשדה תעופה, היה לו כזה באוטו, אבל לא של ארצות הברית, של הארץ מן הסתם. וזה היה נראה לי כמו נייר טואלט גדול יותר. לא הבנתי שזה נייר מגבת, שתבינו, זה היה אחרי שלא הייתי בארץ כמעט שנה, זה היה נראה לי ממש מוזר. טוב, ייבשתי את הכל, ועכשיו נשים בזה נייר מגבת. מהלב, סידרתי הכל, ובואו נסדר עכשיו את האוכלים. וואי וואי, איזה יפה, זה לא בשבילך הגמניות האלו. מעולה טנטו. רק בעיניי זה ממש יפה, וואו. יצירת אומנות, איך הזדקנתי. נמשיך. מאלף, תראו, וואו. וואו, נכניס למקרר. נכון דודי? וואי, זה דוד. תראו מה שמתי על המקרר. מגנטים חמודים, אבל גם הפלייר שלי מהסופר הפעם. טוב, יש פה עוד דברים, אבל אני לא אלאה אתכם בזה, אז בואו נפתח את זה. מושלם! נעשה לכם סרטון כמובן של השיזוף. אין מכורה כמוני לשיזוף הזה. זהו, וכמה שאהבתם את הבלוג, אני אעשה עוד כאלה. ביי!